נשמח לדעת מה קורה עם ההתפתחות, ההתחדשות העירונית, איפה כל הנושא הזה עומד. כן, שאלה טובה. טירת כרמל חובה ברכה מאוד גדולה של הגירה חיובית אלינו. אנחנו הכנסנו באופן מלא, ב-100%, שכונה חדשה שכבר לא חדשה, גלי כרמל, ב-100% אכלוס, שכונת החותרים באזור ה-90% אכלוס, ויש לנו שכונה חדשה נוספת, עלת הכרמל, שהיא מסיימת את שלבי הפיתוח בזמן הקרוב, והיא תאכלס גם כן כמה מאות טובות של תושבים, הרבה מאוד זוגות צעירים, משפחות צעירות, שמגיעות לטירת כרמל, וזה ברכה מצד אחד. מצד שני זה אתגר מאוד גדול, כי התשתיות הקיימות לא ערוכות לקלוט כמות כל כך גדולה של זוגות צעירים וילדים. אנחנו בונים כרגע 3 בתי ספר, כבר התחלנו לבנות, ואנחנו הולכים לבנות עוד 2 בתי ספר נוספים, על מנת לתת מענה לשנת הלימודים לא הקרובה, לשנת הלימודים הבאה. ויש פה גידול מאוד גדול באחוז הילדים מתחת לגיל 18. אנחנו מתקרבים לכמעט 30% מהאוכלוסייה שהם מתחת לגיל 18. זה אתגר מאוד גדול ממעונות, גנים, בתי ספר יסודיים, חטיבה ותיכון, שזה ברכה, ברכה גדולה, שיש פה המון המון אוכלוסייה צעירה, אבל אתגר מאוד גדול, כי אנחנו צריכים לבנות הרבה מאוד מוסדות חינוך, הרבה מאוד מוסדות ציבור, כגון מתנס, חל תרבות, תשתיות ספורט, מגרשי ספורט, הרבה מאוד תנאים שהאוכלוסייה תוכל לחיות ברווחה ובאיכות חיים גבוהה. אבל מה לגבי ההתחדשות העירונית? כאילו איך אתם הולכים באמת ש... כאילו כל המבנים הישנים שיש לכם, כל השכונות הישנות, בוא נגיד חיזוק מבנים, או בכלל, איך אומרים, כאילו שיפור החזית של הבניינים? שאלה מצוינת. יש לנו פה 4,700 יחידות דיור בשכונות הוותיקות שזקוקות להתחדשות עירונית, שהן בפוטנציאל של התחדשות עירונית. אני תמיד אומר, ואני אומר את זה בכמעט כל פורום שאני נמצא, שלא פותרים עוול היסטורי של הדורות הקודמים ביצירת עוול עתידי לדורות הבאים. מה זה אומר? אנחנו מאוד רוצים שכל השכונות הוותיקות יעברו פרויקטים של התחדשות עירונית על כל הסקאלה, מתוכנית בניינית עד לפינוי בינוי, ושהתושבים שגרים בשכונות הללו יקבלו תנאים ודירות ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות, עם ממ"ד כמובן, בבניין חדש, עם מרפסת, עם תשתיות ציבוריות הולמות. אבל זה אתגר מאוד גדול מסיבה אחת פשוטה, שתוכנית הסכם הגג שלנו הוא מכוון ל-86,000 תושבים, ואנחנו כרגע, לפי הפוטנציאל התחדשות עירונית, אנחנו עוברים את ה-130,000-140,000 תושבים. וזה מצריך, שוב פעם, זה חוזר לתשתיות הציבוריות, בתי ספר, מוסדות חינוך, תחבורה, כבישים, שאנחנו כרגע, בישיבת מועצה קרובה, נאשר מדיניות התחדשות עירונית, במטרה לבנות מצד אחד ולחדש כמה שיותר שכונות חדשות, אבל במקביל לשמור על תשתיות ציבוריות שיוכלו לעמוד בעומס הגדול הזה. זה אתגר מאוד גדול, מכבישים, תחבורה ציבורית, מבנה ציבור כמו שציינתי, וזה אתגר תכנוני, ואנחנו נכנסים פה להיבטים של תכנון אסטרטגי, פיתוח כלכלי, לראות שאנחנו בעוד 10, 20, 30 שנה נוכל לחיות בטירת כרמל, על אף הצפיפות, על אף האתגרים המאוד גדולים של מחסור בתשתיות ציבוריות. דיברת פה בעצם על הגירה חיובית לטירת כרמל, אנחנו גם מדברים על אוכלוסייה צעירה, אבל איך אתם מנסים באמת לחבר, איזה חיבור נוצר בין הקהילה החדשה לקהילה הוותיקה? כי בכל זאת אנחנו פה מדברים על תושבים שהגיעו, בוא נגיד, מחיפה, מהקריות. אני חושב שהציבור הוותיק בטירת כרמל הוא ציבור מכיל, סובלני, מחבק, פלורליסטי, שמאוד רוצה את החיבור הזה עם האוכלוסייה החדשה, ואני חושב שהחיבור הזה הוא טבעי בבתי הספר, בפרויקטים הקהילתיים. אני נפגש עם האוכלוסיות הללו ברחוב, בשכונות, ואני חושב שנוצר חיבור טבעי. כן, הטשטוש הזה, זה הטשטוש בין השכונות, שלא ייווצר איזשהו בידול בין השכונות הוותיקות לחדשות, זה אתגר.
היות והשכונות החדשות הן נהנות יותר מתשתיות יותר חדשות כשכונה חדשה, אנחנו חייבים להשקיע בשכונות הוותיקות, גם במסגרת התחדשות עירונית וגם במסגרת שיפור התשתיות הקיימות ומתן מענה לכלל הציבור. טירת כרמל היא לא עיר גדולה גיאוגרפית, אנחנו עיר מאוד מאוד קטנה יחסית מבחינה גיאוגרפית, ואין, את עוברת משכונה לשכונה ואת אפילו לא שמה לב שאת עוברת בין השכונות, והמטרה שלנו כן לייצר איזשהו רצף שיהנה מתשתיות מתקדמות בכל השכונות, גם תחבורה, גם מבני ציבור, גם מוסדות חינוך, ואני מאמין שזה יקרה. אם אנחנו מדברים על תשתיות וכבישים, מה אתה אומר על בעצם פתיחת הכביש או סלילת הכביש מדניה ולטירת כרמל, שזה בעצם יהווה עוד כביש מילוט גם לטירת כרמל וגם לדניה, תלוי מאיפה זה יגיע, מלמטה או מלמעלה, וכמה בעצם, האם אתם יכולים להנגיש עוד דרך מילוט, כאילו, כי יש לכם כניסה אחת ראשית. אם אני לא טועה, תקן אותי, זה מה שאני יודעת. לא, את צודקת. טירת כרמל, לטירת כרמל יש שלוש יציאות, צפונית, דרומית וכניסה שהיא במרכז העיר, כולן חוברות לכביש מספר 4. אנחנו כרגע פועלים ביחד עם עיריית חיפה לפתוח את ציר 11, שהוא מגיע משכונת תרדוף ומגיע מטירת כרמל על קו הרכס עד לפרויד. דרך נאות פרס, זה ציר המקביל לכביש 4, שהוא יותר קרוב לקו הרכס. זה ציר אחד, הוא לא ציר מילוט, הוא יהיה כביש לכל דבר ועניין. אני מודע למצוקה של חיפה, בעיקר בשכונות הכלואות, אם זה על כל השכונות שעל הרכס, דניה, רמת בגין, קבביר וכן הלאה. אני קיימתי פה לא מעט פגישות בנושא הזה, גם עם עיריית חיפה, גם עם גורמים נוספים. אני מבין את המצוקה, אבל אנחנו פה צריכים לדאוג כרגע ברמת המקרו. ואנחנו נקדם פגישה, יהיה פורום של מנכ"לים ומהנדסים שלנו, של עיריית חיפה, במטרה למצוא פתרון הוליסטי והסתכלות מלמעלה על כל התשתית. רק לסבר לך את האוזן, בשנים הבאות, כמות האוכלוסייה שתהיה מדרום לצומת מתם, בסדר? שזה כולל נאות פרס וטירת כרמל, מעל 150 אלף תושבים. על ציר אחד, שזה ציר 4. אנחנו חייבים למצוא פתרונות הרבה יותר מתקדמים לכמות אוכלוסייה מאוד גדולה. זאת בעיה משותפת לנו ולחיפה, עם תחבורה ציבורית, עם צירי תנועה נוספים, ועם פתרונות תחבורתיים אחרים, אולי חיבור לכביש 2, תחנת רכבת נוספת, אולי חיבור לרחבלית המפרץ. יש מגוון פתרונות תחבורתיים שאנחנו חייבים לחשוב עליהם, ביחד עם עיריית חיפה. אחד הנושאים גם שבטח כולם שואלים את השאלה הזאת, שבעצם יש לכם חוף ים, אבל אתם מנותקים מהים. האם אתם מתכננים משהו, יש לכם תוכנית על הפרק, אולי להקים איזה גשר שבאמת החוף גם יהיה מונגש לתושבים? נכון, לטירת כרמל יש חוף, אבל הוא לא נגיש, היות ובינינו לבין החוף נמצאת המועצה האזורית חוף הכרמל, וכדי להגיע לחוף אנחנו צריכים להגיע דרך חיפה, דרך חוף דדו, זה דרום לסטודנטים, חוף הסטודנטים, זה החוף שלנו. אנחנו כרגע עובדים על מציאת פתרון ומצאנו פתרון, לפחות להנגיש ברמת השבילי הליכה ושבילי אופניים, מתחת לכביש 4. זאת אומרת, מצאנו ערוץ שאפשר לייצר בו רצף גיאוגרפי מתחת לכביש 4, בשיתוף פעולה עם מועצה אזורית חוף הכרמל, וכבר דיברנו על כך עם ראש המועצה אזורית חוף הכרמל, על מנת לייצר פה לפחות שביל הליכה ושביל אופניים שהוביל מטירת כרמל, דרך השדות ושבילי הגישה דרך חוף הכרמל עד לחוף הים. משם זה מתחבר לשביל הים זה נקרא, ומשם אנחנו כן ניתן נגישות לפחות ברמת ההליכה ורכיבת האופניים לתושבי טירת כרמל.